אני מרגיש מאוד קשה, כי החוק הזה יכול לגרום להמון אנשים לחזור לשלויים או לעוני ופשע. עומר מבקש מקלט מדרפור, מודאג מיישומו של חוק הפיקדון, החל ממאי 2017. החוק קובע שמעסיקים מחויבים לנקות 20% משכרם של מבקשי המקלט ולהפקידם בחשבון בנק מזרחי בנתב"ג. הסכומים המצטברים יינתנו לעובדים אך ורק אם הסכימו לעזוב את ישראל. אני בעלת מסעדה בתל אביב, צריכה להכניס יד לכיס של העובדים שלי ולקחת להם כל חודש 20% מהנטו של המשכורת שלהם ולתקוע את זה לאיזשהו חשבון לא ברור בנתב"ג, לגמרי לא ברור איך אי פעם הם יקבלו את הכסף. אני אמורה להיות זאת שתשכנע אותם שזה לטובתם. הם לא מוכנים לקיזוז הזה, הם מפחדים שהם לא יראו את הכסף, וזה גורם בעיקר להרבה העלאות שכר, להרבה דרישות שלהם לעבוד בשחור במקום היום שהם עובדים בצורה מסודרת, עם תלוש, עם ביטוח בריאות ועם כל התנאים הסוציאליים הנלווים. מאז שהוא מיושם, החוק גורר איתו בעיות טכניות רבות. גם אלו שביקשו לפדות את הכסף המגיע להם כשיצאו מהארץ, נענו בשלילה. מה שקרה זה שחודשיים אחרי כניסת החוק לתוקף, הרבה אנשים עזבו, קיבלו מעמד בעצם במדינה שלישית, בשוודיה ובארצות הברית, קיבלו מעמד פליט, וכשהם הגיעו לנו התגלה שהכסף בעצם לא הופקד, ובשיחות עם המעסיקים הבנו שהיו להם בעיות טכניות, פשוט לא הצליחו טכנית להפקיד את הכסף, אבל פחדו לתת את הכסף חזרה לעובדים, בגלל שזה בעצם בניגוד ללשון החוק, ומתוך 30 תיקים שעברו אצלנו בתקופה ההיא, רק 5 עובדים קיבלו את הכספים שלהם. בעצם שאר הכסף נשאר בידי המעסיקים. וואלה, אני לא יודע כמה כסף שמועקים לי שם בכלל. החוק הזה נכנס במאי, אבל לא יודע באמת כמה כסף. מעבר לבעיות הטכניות ביישום החוק, הוא פוגע כלכלית באוכלוסייה חלשה גם ככה. וכצפוי, השכבות החלשות מבין מבקשי המקלט סופגות את המכה הקשה ביותר. אימהות חד-הוריות שלצערנו יש הרבה בקהילה הזאת שצריכות לטפל לבד בילדים, מהר מאוד מיצו את כל החסכונות, אם אפשר לקרוא לזה, שהיו להם. אנחנו יודעים שהורים ויתרו על ביטוחים בשביל הילדים שלהם, הורים צמצמו באוכל. אנשים במצוקה, הרבה אנשים עברו לעבוד בשחור, שזה רע גם למשק הישראלי, זה כמובן רע להם, אם הם נפגעים בעבודה אין שום תיעוד. כבר יש דיווחים על יותר ויותר נשים שנרצות לעבוד בזנות. אם זה ימשיך ככה, ואם החוק הזה לא יבוטל בקרוב, יכול להיות פיצוץ באזורים שהם גרים בהם, וזה ישפיע על כולם. מי שיש לו 3 ילדים, ומקבלת 5,000, מ-5,000 מורדים לה 1,000 שקל, והילדים בגן וחלק מהם בבתי ספר, איך היא יכולה להסתדר ולשלם את השכרות של הדירה וכל? זה מאוד קשה, וזה משפיע לכל הקהילה. החוק הזה, כמו שאר החוקים, נועד לדחוק מכאן את האוכלוסייה הזו החוצה. אוכלוסייה שאי אפשר לגרש בכוח. המדינה יודעת שאסור לגרש בכוח, והיא מוצאת כל מיני חוקים. אלישע הגדיר בזמנו שזה נועד למרר את חייהם, וזו המדיניות שממשיכה. זה לא לרווחתם. הדבר הכי קשה שאני מרגיש שאני לא חוקי. וכל פעם אני חושב איך בני אדם יכול לחיות לא חוקי. הדבר שעומד במוקד הדברים איננו כרגע זכות השיבה, אלא עצם ההכרה בשתי מדינות כפתרון. אם זה יעמוד על בסיס הומניטרי, נניח יש משפחה שכל מה שנשאר ממנה שהיא נפלטה מיפו, ומה שנשאר ממנה זה זקן וזקנה שרוצים לבוא כדי שיוכלו לקבר כאן, אז יכול להיות שבמדים מסוימים זה יהיה לגיטימי לחשוב על זה ולפתור את זה. אם זה בא להגיד שמדינת ישראל תהיה מדינה דו-לאומית ופלסטין תהיה מדינה לאומית, זה לא יבוא בחשבון. הם אזרחי מדינת ישראל וזכותם להיאבק על פתרון בעייתם בתוך מדינת ישראל.
אנשי ספוריה, אזרחי מדינת ישראל, זכותם להיאבק על פתרונם, כמו שזכותם של תושבי בירים ואיקרית בצפון לחזור לכפריהם. זה עניין פנים ישראלי. אני בעד לפתור פתרונות שהם גם מעשיים והם גם הומניטריים. תושבי בירעם ואיקרית צודקים ב1000%, כי ביקשו מהם באופן זמני לשלושה שבועות לעזוב את כפריהם, בהבטחה שברגע שבו המלחמה נגמרת הם חוזרים. ישראל לא מקיימת את הפתרון הזה כבר 68 שנים. הגיע הזמן לפתור את זה, כן. אנחנו היינו פה ואנחנו נחזור לכאן. זה המסר שלנו. ובצורה הזאת אנחנו מקדמים את העניין. אני מבין שבנסיבות הפוליטיות זה לא הולך לקרות. לא תהיה שיבה בקרוב, אבל אנחנו נחזור. בוא נסכים על העיקרון, על הזכות. הפרקטיקה תבוא. יש מלא אפשרויות, אין ספור אפשרויות לפתור את העניין, ככה שכולם יחיו, גם יהודים, גם ערבים, בדמוקרטיה, בשוויון ובחירות. יש זכות לילדים של היהודים וליהודים של הערבים לחיות בחברה חופשית ודמוקרטית, ויהנו מעתיד של שגשוג לטובת כולם. הרבה יותר מעניין לחיות בחברה רב-גונית, דו-לאומית, מאשר בחברה מונוליטית משעממת. תל אביב תמות משעמום בלי ערבים. אני רוצה לנסות ולדבר, אדבר על הפרספקטיבה המשפטית. אני אומרת לנסות במובן הזה שיכולת התמרון שלי בתוך עולם המשפט היא הרבה יותר מוגבלת כמובן היכולת שקיימת בעולם הסוציולוגיה, החינוך, האומנות לבטח, ובתוך המרחב הזה אנחנו כל הזמן מוגבלות לכלים שיש למשפט להציע לנו. אנחנו כמובן שוקדות באופן תמידי על ניסיון לייצר כלים חדשים, לבסס מרחבים חדשים בתוך הסדקים שאולי יש בתוך המערכת המשפטית, אבל המערכת המשפטית היא מאוד שמרנית, היא מאוד קטגוריאלית, ולכן להתחיל ולהתעסק בה בקטגוריה שלא קיימת, שאותה קטגוריה המזרחית ברמה הרחבה שלא קיימת, את ציימת את דברייך בזה, סיגל, כמו למשל בלשכה מרכזית לסטטיסטיקה, אבל כמעט בכל מרחב ישראלי שהוא מרחב ככה מאוד פורמליסטי ומוגדר, להבדיל נגיד מהמרחב התקשורתי או מכנסים אקדמיים. אז ההיעדרה של קטגוריה מזרחית בכלל במשפט הוא מאוד מקשה. אני התעסקתי בזה במחקרים קודמים שלי, בוודאי שאם אני רוצה להוסיף לזה את הקטגוריה הנשית ואז לייצר את האינטרסקשנליטי, את המפגש ביניהן, יש פה איזושהי מורכבות שדורשת מחשבה יצירתית על הדבר הזה. כי מצד אחד, ההישענות על הקטגוריה הנשית היא הישענות מאוד טובה לנשים מזרחיות, במובן הזה שזאת קטגוריה קיימת. קטגוריה מובחנת, מאוד קלה לזיהוי ולהמשגה. המשפט עושה את זה על ימין ועל שמאל, המשפט גם ב-2016 קובע שיש מסגרות שבהן נשים לא יכולות להיות, מדיר אותן מתחומי עיסוק שונים, כלומר אנחנו מאוד נוכחות במשפט, גם אם זה בעיקר דרך המסגרת של הרחקה שלנו, אבל כמובן גם באמצעים של העדפה מתקנת. הנוכחות הנשית במשפט היא מאוד מאוד חזקה. אני לא אומרת בזה שמאז נפתרו כל בעיותיהן של נשים בחברה ובשימוש של הכלי המשפטי, כמובן שלא, אבל זאת קטגוריה קיימת והיא visible והיא identifiable, אין בעיה, אפשר לזהות את הקבוצה הזאת. לעומת זאת, הקטגוריה המזרחית היא כל כך מודחקת ומוכחשת בחלקה, גם בתוך המרחב המשפטי, שבמובן הזה זה יכול לעשות לנשים מזרחיות טוב לשבת על המרחב הזה, לכאורה יותר טוב מלגברים מזרחים.
שהם יש להם רק את הקטגוריה המזרחית, אין להם איזה קטגוריה שהיא נראית יותר לעין, שהם יכולים לשבת עליה. ובתוך התובנה הזאת שיש פה איזשהו כלי לצאת איתו לדרך, אני רוצה לשתף באיזשהם, לא יודעת, מחשבות, הרהורים על המקום העכשווי של של העיסוק בנשיות מזרחית בהקשר המשפטי. כשאני עושה איזושהי חלוקה, אני קצת עושה פה חלוקות גסות, לא עם הרבה פוליטיקל קורקטנס, אבל אני באמת מקווה מאמינה שבתוך מרחב מיודע כזה ומרחב מפרגן כזה אפשר לעשות את זה ולקחת את זה במסגרת הנכונה, בפרופורציה הנכונה. אז אם אני עושה איזושהי חלוקה מאוד גסה, קצת משתמשת ברעיון המעמד העוני שיאלי דיברה עליו, ומבחינה בין הנשים המזרחיות שנמצאות במעמד העני והיכולת לזהות אותן שם כקבוצה, לעומת הנשים המזרחיות שנמצאות במעמד הביניים. רוב הנשים המזרחיות המצליחות הן במעמד הביניים, אפילו אין מה לדבר פה על איזה מעמד מאוד מאוד גבוה. יש שם מסה שהיא כבר נהיית מסה מאוד משמעותית. מעמד הביניים המתקדם ביותר ב-30 השנים האחרונות בישראל הוא מעמד הביניים המזרחי, והנשים המזרחיות שם. וההפרדה הזאת יוצרת דילמות מסוגים שונים, שוב ברמה של לחשוב על זה משפטית, איך אפשר, עם איזה סוגיות, עם איזה קשיים מתמודדות הנשים האלה בשני הקצוות האלה, ואיך המשפט יכול להיות כלי לחילוץ של אלה שבמעמד העני מרצפת הבוץ, ופריצה של אלה שבמעמד הביניים את תקרת הזכוכית שלהן. בתוך הדבר הזה כמובן עולות שוב, עולה המתח הזה שסיגל דיברה עליו, בין חלוקה לבין הכרה. איך אני בסך הכל כשאני מדברת משפטית, הרבה פעמים הסכנה היא שככל שאני אתעסק בייצוג, אני אאבד חלק מהיכולת שלי להשיג פה חלוקה מחדש. ואנחנו יכולים לחשוב סתם על בגץ הקרקעות, שהוא לא בגץ שהוגש בשם מזרחים בישראל, אלא הוגש בשם הקבוצה העירונית בישראל, שלא נהנית מחלוקת קרקעות שקורית לקבוצה הכפרית, שזה כמעט בלתי נתפס, שכך הומשג אחד המאבקים המוצלחים ביותר של מזרחים בישראל. אבל יש סיבה לדבר הזה במשפט הישראלי, שוב, בגלל שמדובר גם בזהות מודחקת ומוכחשת, זה ממש מסוכן להשתמש בקטגוריות האלה. ואני רוצה להציע שבתוך המסגרת המשפטית, מה שאנחנו צריכות לעשות זה לנסות ולרקוד את הריקוד העדין הזה של מצד אחד לא לוותר על המשמעות של ייצוג, מהצד השני להבין את המגבלה המאוד גדולה שהוא כופה עלינו ועל הסיכון של לאבד את היכולת לייצר חלוקה מחדש. נדבר למשל על מאבקים של מי שנמצאות ככה בקבוצות המאוד מוחלשות, העניות. אני חושבת באופן מאוד מובהק על נשים שמתמודדות עם תלאות, זוועות, you name it, הדיור הציבורי בישראל. ובתוך הקבוצה הזאת, הניסיון להבחין את הנשים המזרחיות בתוך המאבקים שמנהלות נשים בדיור הציבורי, הוא נראה כמעט, קודם כל הוא כמובן מסתכן בחוסר סולידריות עם נשים אחרות שמצויות במאבק האינסופי הזה, והוא נראה גם חסר תוחלת. כלומר, בהרבה מאוד הקשרים ההתפתחות של שיח משפטי בהקשר של דיור ציבורי נעשה מתוך
איזושהי יכולת לדבר על זכויות כלכליות חברתיות, קצת, אבל ממש בקטנה, על הזכות לקניין, כל מיני קטגוריות משפטיות שאין בהן שום פתיחות להתחיל להתעסק עכשיו בשאלה של זהויות, שהן לכאורה אין להן בארינג על הזכויות הרלוונטיות. המשפט גם לא מאוד אוהב להתעסק בהיסטוריה. עכשיו תתחיל לספר לי את כל ההיסטוריה של ההורים שלך שעלו והיו במעברה וזה היה הבית היחיד ואחרי זה לקחו את זה מהמידר וכיוצא באלה. והמשפט הוא קצר יריעה, קצר רוח, ובמובן הזה זאת שאלה מאוד גדולה. איך אפשר למשל במאבק כזה להביא את זה? אני יכולה לספר על עבודה שלנו במרכז סמורה למשל עם נשים בדיור ציבורי, ממש מתמודדות, שורדות דיור ציבורי, שאנחנו רוצות לחשוב מחדש על כל הרעיון הזה של הטרדה מינית בתוך המרחבים האלה של דיור ציבורי, שכל כל הנושא של הטרדה מינית שכל כך חשוב ושהיא עשייה פמיניסטית מבורכת, הוא כמעט ולא רלוונטי לנשים בדיור ציבורי. אין בו מחשבה מהסוג הזה של יחסים כאלה מורכבים, ושכאילו הם בכלל יחסי עובד מעביד, והתקנון של המידר בכלל מדבר על העובדים, ויש שולחים להם פעם בשנה עם הדרישת חוב פחות או יותר, או הדרישת פינוי. רק תזכרו שאם אתן מוטרדות מינית, אז יש לנו אתר שאתן יכולות לסרוק בזה, ואתן יכולות לקרוא את התקנון, כל מיני דברים כאלה, שבכלל לא מובנה סביב הסיפור הזה, ואנחנו עובדות בצמוד לחברת עמידר ולפורום הדיור הציבורי כדי לנסות ולחשוב עכשיו מחדש על איזה תקנון אפשר להציע לנשים האלה, ואני משאירה לכן פה, את גם חוסר הזמן, את המחשבה של מה הרלוונטיות של להיות אישה מזרחית בתוך תהליך כזה. שאלה גדולה. אני יכולה להגיד לכן שהעובדה שזה מרכז תמורה הוא זה שעושה את זה, שהוא מרכז פמיניסטי מזרחי מגדיר את עצמו ככזה, הייתה כלי מרכזי להצליח לעשות את התיווך הזה עם עמידר, כלי מרכזי לנסות וליצור איזשהם יחסי אמון בסיסיים שעמידר לא באו שוב לדפוק את הדיירות, כי זה מה שהם עושים וכיוצא באלה. אז זה ככה איזושהי מחשבה שהיא כאילו אנחנו מתעסקות בתוך משהו משפטי מובהק. הסיפור המזרחי הוא לא לגמרי לא חלק ממנו, הוא נמצא שם, אבל בתוך איזושהי מסגרת אפורה כזאת שהמשפט בכלל לא יודע איך לקרוא לה. במחשבה אחרת, שוב בתוך ההקשר של דיור ציבורי וחסרות דיור ציבורי וממתינות לדיור ציבורי וכאלה שבהמתנה פשוט ישנות בחוץ עם הילדים שלהן, אני יכולה לחשוב למשל על המאבק, זאת אומרת קודם מה שעשיתי זה דיברתי על הקבוצה של נשים מזרחיות בתוך הקבוצה הגדולה הזאת של נשים שמצויות בחיים קשים של עוני. אני רוצה לחשוב על הנשים המזרחיות למול הגברים המזרחיים כשהן נמצאות בתוך המסגרת הזאת של העוני, כמו נשים וגברים שאין להם איפה לגור והם חיים במאהל, כדוגמת המאהל שהיה פה בשכונת התקווה במחאת 2011, והיה מעל מזרחי מובהק, כאילו לא היה צריך פה אפילו איזה תחכומים של לא יודעת מה, של לנסות ולחשוב על קטגוריות, זה פשוט היה מזרחי נקודה, והיו שם גברים ונשים, ונשאלה השאלה המעניינת, מה הרלוונטיות של העובדה שמדובר פה בנשים, האם אנחנו צריכות לחשוב על הייצוג שלהן באופן שונה. ההבנה הברורה שכשהן נמצאות באוהל שכולם ישנים בו ביחד זה מסוכן להן יותר מאשר לגברים. ההבנה למול עיריית תל אביב שכשהיא אומרת אנחנו מוטרדים, כן, העירייה מגישה כתב הגנה, לא כתב הגנה, אנחנו הגשנו בקשה למנוע את צו הפינוי שהיה למעל, והעירייה מגיבה והיא אומרת שהיא מוטרדת מהזנחת הילדים המזעזעת שקורית במאהל עם הילדים שישנים באוהל. כמובן זה פשוט מדהים לראות את הוואקום הריק התודעתי הזה שבו יום אחרי שתיקחו להם את האוהל לקחתם מהם את קורת הגג היחידה שיש להם, ביום שאחרי הם ישנו או על ספסל או עם הילדות הקטנות והילדים הקטנים והפגיעים האלה בבתים של אנשים שהם לפעמים יכולים להיות זרים והרבה פעמים פשוט פוגעים בהם דרך הדבר הזה.
אבל זה טוב שאפשר ככה חצי דרך במחשבה לעצור, אז פה יש גם רלוונטיות להבדל בין גברים ונשים, אבל עדיין כשבאנו לבית המשפט, המחשבה שלנו הייתה למול בית המשפט לנסות ולדבר על האינטרס של הילדים כאינטרס, זאת אומרת, פחות להתעסק עכשיו בסיפור של עכשיו יש פה סיפור מיוחד לאמהות, דברו איתנו על הילדים, איך אתם מסכנים אותם בלקחת את קורת הגג הזאת. מחשבה של... של אני חושבת שאחד אחד המרחבים הבודדים שבהם אני יכולה לחשוב על מקרה שבו ככה נזעקנו, נקראנו לדגל להגן על נשים מזרחיות באשר הן מזרחיות במאבק שהיה כל כך מובהק מבחינה קטגוריאלית, זה היה במקרה של בית יעקב, פרשה שמוכרת כפרשת עמנואל. אנחנו הלכנו עם התיק הזה לבית המשפט, בית משפט השלום, כדי ללכת ולריב את ריבן של אותן בנות בזמן ש היה איזה ככה הייתה החלטה אסטרטגית אחרת של עמותה שטיפלה גם היא בנושא ללכת עם זה לבגץ, ובבית משפט השלום זה היה מצד אחד כאילו כל כך קל, איזה קייס פשוט, מישהו פשוט בא ואומר, כותב מכתב, אסור לילדות אשכנזיות לדבר עם ילדות ספרדיות. כאילו, וואו, איזה קייס קל. ואני כבר למדתי בכל השנים, אין דבר כזה קייס קל, ככל שהוא קל, יש למשפט דרכים נסתרות ואינסופיות להפוך אותו למורכב ומסובך, והרבה פעמים, פה אני מדברת רגע עורך הדין שיש לה אסטרטגיה לטווח רחוק, המחשבה שאת לוקחת תיק שהוא מתנה heaven sent במרכאות, במובן הזה שהנה את יכולה להביא, נתנו לך את זה על, על, על מגש של זהב, לא של כסף, לכאורה, מבחינת הטיעון המשפטי, ואם את מסתבכת פה בבית המשפט אז אין תקומה לקטגוריה הזאת, זה שם עלייך הרבה מאוד, הרבה מאוד משקל. וכמובן שפה כשיכולנו לבוא ולדבר outline כאילו על, על מזרחיות וזה, אז מיד הטענות נגדנו היו שאנחנו גזעניות, ובבית המשפט עצמו, כשהשופטת פתחה את הדיון, אמרה, אני קוראת פה את כתב התביעה, את כתב ההגנה, אני רואה מזרחים, אשכנזים, ואני רוצה לשאול אותך, האם חזרנו לשנות ה-50? והשאלה מופנית אליי בתור מי שטובעת על האפליה, כך שעכשיו שוב, זאת הייתה שופטת עם כוונות טובות ונתנה בסופו של דבר פסק דין שהיה לטובתנו, אבל אנחנו רואות את הקושי, היא לא יודעת איך לאכול את זה גם כשזה בעצם לנגד עיניה, וחלק מהרצון שלה זה למגר בכלל את הקטגוריות האלה, ולכן קשה להם זה. נקודה אחרונה שאני רוצה להעלות בהקשר הזה של שוב, של היעילות, הרלוונטיות, שבה אפשר לחשוב על הבחנה כזאת של נשיות ומזרחיות, קצת לא שגרתית, והיא זאת שחושבת על מאבקים, גם מסוג המאבקים שמרכז תמורה מנהל, על מאבקים שהם מאבקים של גברים מזרחים, כאיזושהי פעילות שאנחנו צריכות לזהות אותה כפעילות שמסמנת אותנו כפמיניסטיות מזרחיות. ואני חושבת בהקשר הזה למשל על מיגור האפליה במועדונים שממנה, שעל רקע אתני הסובלים המרכזיים ממנה הם גברים מזרחיים במובהק, שבעצם הלהט שלנו והחיבור שלנו אל הגברים האלה ולהגנה עליהם מגיע מהמקום של אחים שלנו, שאנחנו יודעות שהם פשוט משלמים פה מחיר על תפיסות סקסיסטיות גזעניות. כלומר, יש פה את החיבור הזה, וברגע שהם נתפסים בצורה סקסיסטית, גם אנחנו נכנסות. זאת אומרת, זה האישה, הוא הווילדה חיה, ואנחנו עם החיה, אמרה פנינה להב בזמנו. ואני רוצה לסיים עם, כמובן, עם קריאה ליצירתיות, למחשבה שלא רק בתוך המסגרת של המשפט הקשה, אלא בסוף סקילס של המשפט, אני חושבת שיש הרבה יותר מקום ליצירתיות ולאיזושהי יכולת לא להתעסק בקטגוריות האלה עד הסוף, אלא פשוט להגיד את זה. ודוגמה נהדרת לזה היא חדשה שמופיעה היום בהארץ, על זה שבעיריית באר שבע החליטו לקרוא לכל הרחובות בשכונה חדשה שהוקמה על שם נשים, שזה אין בעיה, זה כאילו כולם
הורי הורי, מצוין, הם עשו גם מחקר, לא צריך את הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, גילו ש-90 אחוז מהרחובות בבאר שבע הם על שם גברים, ו-10 אחוז בלבד על שם נשים, אז אין שום בעיה, הנה, קטגוריה קיימת. ואז באלגנטיות, בלי שום הסבר, המשגה, תירוץ והנמקה, אומרת מי שהביאה את היוזמה לעירייה, חברת מועצת, אחת מחברות מועצת העיר, אומרת, וכמובן שאנחנו הקפדנו שיהיו מתוך 28 אנשים האלה, או זה היה פעמיים, אז מתוך ה-13 שקרו בשמן אתמול, הקפדנו שיהיו 7 נשים מזרחיות, נגמר. אז אפשר לעשות את זה מאוד בעצם בקלות ובפשטות, וגם הרגולציה, כל המקומות, המרחבים האלה שלא צריך להתחיל להתעסק בסיפורים הגדולים של המשפט, באיזה שהם מרחבים אחרים כאלה, שבהם בסופו של דבר יש מקום גם לסוציולוגיה וגם למציאות מעבר לכללים משפטיים יבשים.